שלום, אנחנו דוד ומריאנה, התחתנו שבוע שעבר בשמיים כחולים והדי-ג'יי שלנו היה די-ג'יי טלמור. אני רוצה להגיד שהוא הדי-ג'יי מספר אחת ואני מאוד ממליץ עליו. ידידה הביאה לנו את הטלפון שלו, ישר בטלפון קלטנו שזה בן אדם משלנו. נפגשנו איתו. יש לציין שזה הדי-ג'יי היחיד שנפגשנו וראינו והתאהבנו. כן, לא נפגשנו עם די-ג'יי קודם לכן. נפגשנו, קראנו פגישה, נפגשנו במשרד שלו. בן אדם מאוד נחמד, ישר קלט את הכיוון שלנו. בחר איתנו מוזיקה שאהבנו. ומאוד נהננו בחברתו, אז ישר באותו ערב סגרנו איתו ויצאנו מבסוטים. בחתונה עצמה? למה חתונה עצמה? יום לפני, התקשר, לוודא שהכל בסדר ושהוא מגיע, שזה מאוד חשוב. נכון. שלא כל בעלי המקצוע עשו את זה. הגיע עם אנרגיות טובות, שם את המוזיקה שבחרנו. היה פשוט נפלא. קרא את הקהל, זרם מאוד איתנו. אם היה לנו שינויים, הוא היה מאוד קשוב אלינו כזוג. אם רק הסתכלתי עליו, אז כאילו כבר הוא קלט מה אני רוצה להגיד ולמה אני מתכוונת. ובאמת היה מאוד קשוב ומאוד... בעצם ידע לקרוא מה קורה ברחבה. שזה אחד הדברים החשובים גם. זהו, בקיצור היה מדהים ודי-ג'יי מעולה ואנחנו ממליצים בחום. לא חושבת שיכולנו לבחור די-ג'יי יותר טוב. האמת שכן, האמת שהיה נפלא, אנחנו גם מקבלים המון פידבקים על המוזיקה באירוע. והוא עשה לנו את החתונה שלנו הייתה דברים אחרים. צ'או.